שלום לכולם, כאן אני ורבי, מנכ"ל מיכאל פסגות, אנחנו בסקירה השבועית, היום יום ראשון, 23 לשני. טוב, דיברתי שבוע שעבר ל-S&P, ראינו שהוא סגר מעל 1,812 הנקודות, גרף יומי S&P 500, דיברנו על זה שאם הוא יסגור מעל 1,812, שזה למעשה הייתה רמת ההתנגדות בעבר, פה שימשה כתמיכה, ירדנו מתחת ואז היא הפכה להתנגדות, אמרנו היא תיפרץ מעלה, מגיעים עד רמת ההתנגדות, בהחלט השוק נתן איזשהו גל עליות נאה. עד רמת ההתנגדות. עכשיו מה קדימה? אם נסתכל על S&P בגרף שבועי, אז יש לכולנו את קו המגמה העולה. זה קו מגמה שאנחנו רצים עליו המון המון זמן. אמרתי, עד שכל עוד שקו המגמה העולה הזה מחזיק מעמד כתמיכה, אי אפשר לבוא ולהכריז שהשוק סיים את גל העליות הגדול שלו והולכים לירידות. זה בטווח היותר ארוך. בטווח היותר קצר, בשבוע האחרון, בשלושה ימים האחרונים, השוק הראה איזשהו קושי מסוים, כאילו הוא נבהל שהוא הגיע לרמת ההתנגדות. הם רואים שלושה ימים כאלה, ככה, השוק עולה וסוגר ממש בנמוך היומי. השוק עולה וסוגר ממש הנמוך היומי, כאילו השוק מתחיל להיבהל מרמת ההתנגדות. זה עדיין לא אומר הרבה כדי להסיק מסקנות, אני פחות אוהב את זה מבחינת העוצמה של השוק, אבל זה קיים. יש לנו פה שפל קטן, מאוד מאוד קטן, בהחלט קטן, שנמצא בנמוך 1829 הנקודות. בוא נגיד ככה, ברור, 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 ובשום פנים ואופן לא לקנות מניות בשוק האמריקאי עכשיו, כי כבר אין לנו מקום עד רמת ההתנגדות, לא לקנות בשום פנים ואופן מניות בשוק האמריקאי עד שה-S&P 500 לא סוגר בצורה ברורה, ושאני אומר ברורה זה לא על נקודה. עד שה-S&P לא סוגר בצורה ברורה, מעל 1849-1850 בשערי סגירה, אני אפילו הייתי לוקח לראות סגירה של יומיים. השוק מאוד מסוכן, כבר מתחיל להיות לי פה תקרה עם 1, 2, 3, והכמה ימים האלה שהשוק מראה פחד שהוא מגיע ל-1849. אני באמת מבקש מכם לא לקנות מניות עד לפני שהשוק שובר וסוגר את 1849. השוק יכול לתת לנו פה היפוך חזק מאוד למטה, אני לא רוצה להתאפס עם המכנסיים למטה, לצאת מחר במסה של קניות, לפני שאנחנו רואים שבירה של 1849. זה לגבי קניית מניות חדשות. לגבי חולשה, תראו, חולשה אמיתית אני אדע, ואני אקבל מהשוק רק כאשר קו המגמה העולה והמדובר יישבר מטה בשערי סגירה. עד אז, כל ירידה שהיא לא מראה על חולשה מאוד, מאוד מסיבית. ברור שיש פה את השפל הקטן הזה ב-S&P 1829, היה וה-S&P ירד מתחת ל-1829 ויסגור מטה, ברור שזה סוג של חולשה. אני מדבר על השפל הקטן הזה, אבל זה לא משהו דרמטי. רק בשבירת קו המגמה עולה, נדבר על חולשה שכבר שם נפתח פוזיציות שורט גם באיתותים. ושוב אני חוזר, לא לקנות מניות עד שה-S&P לא שובר את 1849 חזק בצורה בשערי סגירה. תסתכלו כמה פעמים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, פעמים אנחנו מגיעים להתנגדות והשוק מתחיל להיבהל. נוסיף לזה את גל העליות השנה הארוך הזה. ללא תיקון, וצריך לעשות אחד ועוד אחד, ולא לשחק משחקים ולהתחיל לקנות מניות לפני ההתנגדות. מאוד מאוד חשוב. לגבי תל אביב 25, אני לא אקנה מניות בשוק הישראלי, כמובן עד שה-S&P לא ישבור את 1849, בלי שום קשר לזה, השוק הישראלי גם סימנתי לכם את קו המגמה היורד, עד שקו המגמה הזה, היורד הזה לא ייפרץ מעלה בשערי סגירה, ברור שאני לא אקנה מניות חדשות. בשוק הישראלי. לא הייתי קונה מחר בבוקר מניות בשוק הישראלי. מבחינת השוק, יש מניות שלא קשורות לשוק, אז אפשר לקנות, אבל זה מעט מניות. רוב המניות הולכות עם השוק, לכן באופן כללי לא מומלץ לקנות מניות כנגד מגמת השוק. זה במסה העיקרית. לא מעניין אותי ביום יומיים הקרובים מדד תל אביב 25. צריך מאוד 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 להיזהר איתו, לא הייתי עושה בקנייה של מניות חדשות שהן מניות שוק, שהן מניות שהן מתנהגות כמו השוק, שזה רוב המניות. זהו, שיהיה לכולם שבוע מסחר נעים בהצלחה, סימנתי לכם את הרמות, במיוחד ב-S&P 500, לעבוד בהתאם לרמות, אנחנו נמצאים ברמות קריטיות, צריך להיות מאוד רגישים לדברים. שיהיה לכולכם שבוע מסחר נעים ובהצלחה.